אמרנו בפעם הקודמת שהרב זצ"ל חיבר למעשה רק את שלושת הפרקים הראשונים של אורות התשובה בתור ספר, והפסיק אחרי השלושה הראשונים, מפני שהאופי של הכתיבה שלו לא התאים לתשובה, לכתובה בענייני מחשבה, לכתיבה כזאת מסודרת, לחלק לפי נושאים ולבנות את הדברים, אלא הכתיבה הייתה יותר שוטפת והשראתית. אבל בכל אופן, הפרקים האלה שעדיין נכתבו בצורה כזאת שיטתית, שני הפרקים ב' וג' בעצם עוסקים בשני סוגים של תשובה שהם דומים זה לזה. הפרק השני נקרא תשובה פתאומית ותשובה הדרגית, כלומר הדרגתית, והפרק השלישי תשובה פרטית מפורשת ותשובה סתמית כללית. מה הרעיון? אנחנו אומרים, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. מה זאת אומרת תשובה שלמה? אדם לא בבת אחת פתאום הופך להיות שלם. תשובה זה תהליך, תשובה זה הדרגה. אי אפשר לעבור מלהיות חוטא להיות צדיק גמור בבת אחת. אמנם הגמרא בקידושין אומרת שהמקדש ישאל מנת שאני צדיק גמור, אף על פי שהוא רשע, ידוע כרשע, כלומר כעובר עבירות, אנחנו חוששים לקידושיו. למה? שמא הרהר תשובה. כלומר, מצד אחד, החלטה של האדם לחזור בתשובה, ההרהור, הוא בעצם הופך אותו מרשע לצדיק, כי ברגע שאדם החליט שהוא רוצה להיות צדיק, הוא רוצה להיות מי שמתנהג כהוגן, שמקיים את המצוות, אז ברור שזה ייקח זמן עד שזה יקרה בפועל, עד שהוא יגשים את הרצון הזה בפועל. אבל עצם זה שהוא הרהר ורצה, זה כבר הפך אותו לבעל תשובה, כבר הפך אותו לאדם כשר. הרב מדבר על על האפשרויות השונות של אותו הרהור התשובה. כלומר, הוא אומר כך, לגבי משך זמנה, התשובה מתחלקת לשני חלקים. תשובה פתאומית ותשובה הדרגית. הפתאומית באה מתוך איזה ברק רוחני הנכנס בנשמה. בפעם אחת מכירו את הרב, את הכיעור של החטא, ונהפך לאיש אחר. הוא כבר מרגישו בקרבו השתנות גמורה לטובה. יש מצבים מיוחדים שבהם דבר קורה בבת אחת לאדם שהוא מרגיש בצורך להשתנות, הוא מרגיש בצורך להתהפך. זה יכול להיות כתוצאה של איזה מאורע מסוים שעובר עליו, שהוא קורא, שהוא רואה משהו, שקורה משהו, שהוא נפגש במשהו, נפגש במישהו, שהרושם שהוא עושה עליו, המאורע הזה או האיש הזה, בבת אחת נותן לו איזה מין מכה שמשנה את את הכיוון של הנפש. אבל הרב אומר שההסבר לתופעה הזאת של משהו שקורה בבת אחת, הוא לא המאורע החיצוני או האדם החיצוני שהאדם הזה פגש. הוא אומר שיש פה עניין אחר. תשובה זו באה על ידי איזו הופעה של סגולה פנימית, סגולה פנימית שמופיעה, צריך להבין מה זה הסגולה הפנימית, על ידי איזו השפעה נשמתית, נשמתית פנימית של עצמו, שראוי לחפש את נתיבותיה בעמקי תעלומה. מה הוא מתכוון שהופיעה הסגולה הפנימית? יש פה בהערות שהוסיפו לאורות התשובה, יש פה מקור מאוד מעניין שמופיע בשם הפרי צדיק. פרי צדיק זה אחד מהספרים העיקריים של רבי צדוק הכהן מלובלין, שהוא היה, בתחילה הוא היה
למדן ליטאי, ואחר כך הוא הפך להיות חסיד גדול, ובסופו של דבר היה גם אדמור בעצמו, והוא כותב כך, במה שפושעי ישראל היותר גרועים, יכולים ברגע אחד להתעורר לשוב לשם יתברך במסירות נפש, זהו על ידי התעוררות הנקודה דשורש נפשות ישראל. מה הכוונה הנקודה דשורש נפשות ישראל? כל אדם יש לו מצד אחד הנפש הפרטית שלו, הוא עם תכונות מסוימות, עם היסטוריה מסוימת, עם ביוגרפיה אישית שלו, אבל מצד שני יש לכל יהודי, וזה דבר שמקורו בעיקר בתורת הסוד, אבל אפשר למצוא את מקורו בתנ"ך ובחז"ל ובספרי ראשונים, יש לו סגולה פנימית. כלומר, עצם זה שהוא שייך לשורש נפשות ישראל, כך מגדיר את זה הרבי צדוק מלובלין, מה זה שורש נפשות ישראל? יש לנשמה של יהודי, יש חלק בהוויה הכללית שנקראת כללות נשמות ישראל. זה דבר שהוא כמובן דורש איזה ידע נסתר, מה זה שורש הנשמה, מאיפה הנשמות מגיעות, אבל אותם בעלי הסוד אומרים שיש דבר כזה שנקרא שורש נשמות ישראל, וכל יהודי נולד עם איזה סגולה מסוימת ששייכת לכלל ישראל, וחוץ מזה יש לו ההיסטוריה הפרטית שלו. אז לפעמים מה שאמרתי בהתחלה, איזה מאורה משפיעה על האדם, אדם רואה משהו שמשפיע על נפשו, או הוא פוגש איזה דמות מיוחדת, איזה אדם גדול שמשפיע עליו במשהו, יש הרי התיאור המפורסם הזה שהזכרנו אותו ביום חמישי האחרון בהזכרה לרב הנזיר, שהוא היה אדם שחיפש חיפושים רוחניים במשך שנים, ויום אחד, ברגע אחד, כשהוא שכב על מיטתו והוא שמע את הקול של הצעדים של הרב בקומה מעליו, שהוא הולך בבוקר ואומר את התפילה שלפני התפילה, הוא פתאום, כך הוא כותב, שהוא פתאום הרגיש שהוא הופך לאיש אחר. פתאום התעורר אצלו משהו מאוד מאוד חזק ועמוק, שהדבר הזה, הצד הסגולי שלו התעורר פתאום, והוא הרגיש שהוא מתחיל איזה דרך חדשה בחיים. אז הדבר הזה שהוא קורה על ידי איזה מאורע חיצוני, אומר הרב, בעצם זאת הופעה של סגולה פנימית, השפעה נשמתית גדולה, משהו מבפנים, מעומק הנשמה, שכפי שרבי צדוק מסביר את זה, זה התעוררות הנקודה של שורש נפשות ישראל, כלומר הנקודה של מקור המחצב של הנשמה היהודית, שהוא מקום מאוד משמעותי ומסוים. הדבר הזה הוא לא קורה לכל אחד, זה יכול לקרות פתאום, לבוא לאנשים מסוימים, בהזדמנות מסוימת. אצל רוב בני אדם, המושג של תשובה, זה מושג הדרגתי. וישנה תשובה הדרגית, לא בריקה עם בריקה בקרבו להתהפך מן העומק של הרע אל הטוב, אלא מרגישו שצריך להיות הולך ומתים דרכיו ואורחות חייו. רצונו הלך מחשבותיו, ובמהלכו זה הוא הולך וחובש לאט לאט את דרכי היושר, מתקן את המידות, מתים את המעשים, מלמד את עצמו איך להתקשר יותר ויותר, עד שהוא בא למעלה רמה של זיכוך ותיקון. זה רוב בני אדם, כשחושבים על חזרה בתשובה, שמעתי שהיה איזה כביכול ויכוח בזמן האחרון, האם חודש אלול, זה כל ההילה הזאת מסביב לחודש אלול, שהוא חודש של תשובה, חודש של רחמים, האם זה דבר שיש לו באמת מקור, או שזה סתם איזה
איזה מין מיתוס כזה. טוב, זה שטויות כמובן, מפני שחזל הרי אומרים לנו, מה זה חודש אלול? זה 40 יום שמשה רבנו עלה בשביל לקבל את הלוחות השניים, ואלה הם ימים שמתאימים לזה שגם בן אדם פרטי יחשוב על עצמו קצת. הוא אחרי שבירת הלוחות, אחרי שהוא מבין שבעצם לא מגיע לו לקבל את התורה, אז מה הוא צריך לעשות עם עצמו כדי להגיע לזה שהוא כן יהיה ראוי לקבל את התורה, כן יהיה ראוי לסליחה וכו'. אז חודש אלול זה זמן מתאים, זמן מסוגל, זמן מוכשר לתיקון. אז מה זה התיקון? התיקון הוא לא פתאומי, בבת אחת פתאום קורה הדבר הזה שהוא הזכיר מקודם, אלא יש לנו חודש שלם, 40 יום. אגב, הנזיר זצ"ל היה שותק 40 יום בכל שנה, מערב ראש חודש אלול עד יום הכיפורים, הוא היה שותק, לא היה מדבר כלל, שזה כמובן דרגה מיוחדת, לא בשביל כל אחד, אבל מה היא טעמה? זה סוג של התאהרות הדרגתית. להיות הלך ומתי בדרכיו, זה לא בבת אחת, זה הכרה כללית שיש לי מה לתקן, יש לי מה להשתפר, בין אם זה ביחס שלי למצוות ולמידות טובות בין אדם לחברו, בין אם זה לימוד תורה יותר ברצינות וכדומה, הרבה דברים שבן אדם, כל אדם מכיר את עצמו, יודע מה הוא צריך לעשות בשביל להתקדם, בשביל לשפר. אז זה בדרך כלל מה שקוראים חזרה בתשובה, זה לא במהפכה ובהברקה חד פעמית, בתהליך הדרגתי. ואחרי שתי האפשרויות האלה, הרב מוסיף פה פסקה שתמיד כל לומדי אורות התשובה מתלבטים, מה עושה הפסקה הזאת פה? אבל זאת פסקה שהיא לא נלקחה ממקום אחר ואפשר לחשוב שאולי באמת היא לא שייכת לכאן, אלא כפי שאמרתי, שלושת הפרקים הראשונים הרב כתב אותם בעצמו כסדר, זה נמצא בכתב ידו בצורה הזאת. אז מופיע פה בפרק השני, אחרי שתי האפשרויות האלה של תשובה פתאומית ותשובה דרגית, מופיעה הפסקה הבאה. התשובה העליונה באה מהברקה של הטוב הכללי, של הטוב האלוהי השורה בעולמות כולם, אורחי העולמים. נשמת כל האצילית מציירת לפנינו בהודה וקדושתה, כמה שהלב יכול לספוג. הלא באמת הכל הוא טוב וישר כל כך, והיושר והטוב שבנו הלא הוא בא מהתאמתנו אל הכל. ואיך אפשר להיות קרוע מן הכל, פירור משונה, מופרד כאבק דק שכלא נחשב. ומתוך הכרה זו שהיא הכרה אלוהית באמת, באה תשובה מהאהבה בחיי הפרט ובחיי הכלל. אז הרבה התלבטו מה הפסקה הזאת עושה פה, למה היא שייכת? היא שייכת לתשובה הפתאומית, לתשובה הדרגית, ועוד הרב קורא לזה התשובה העליונה. אז יש כאלה שרצו לומר שהוא חוזר אל התשובה הפתאומית, אבל לא כל כך נראה שזאת הכוונה כאן. מפני שהוא משתמש במילה הברקה, זה לא אומר, המילה הברקה זה יכולה להיות בהקשרים שונים ומשמעויות שונות. הוא מדבר פה על זה שבעצם תשובה, אמרנו הרי בפרק הראשון שהתשובה השכלית, מה שהוא קורא, היא תשובה מהאהבה. מה זה בכלל תשובה? למה בכלל לחזור בתשובה? פתאומית, הדרגית. עצם הדבר הזה שהאדם מוצא צורך לחזור בתשובה, הוא מוצא צורך להיות יותר טוב, בין אם זה פתאומי, בין אם זה לא פתאומי. אומר הרב, העניין הזה של הרצון להיות טוב, זה בעצם הכרה באמת של המציאות. המציאות היא אלוהית. הטוב האלוהי שורה בעולמות כולם. כל המציאות היא בעצם התגלות של הקדוש ברוך הוא. אז כשאדם חושב על העולם, יש אנשים שחושבים על העולם בצורה, על החיים, על העולם, הם חושבים בצורה מייאשת, בצורה סתמית, בצורה כזאת שלא נותן לשום משמעות לשום דבר.
החיים זה חיים, העולם הוא עולם, הכל מתרוצץ, הכל זורם באיזה זרם. מה בדיוק קורה פה במציאות הזאת? יש הסתכלויות שונות על המציאות. הסתכלות סתמית, הסתכלות מיואשת, כאילו זה מין תוהו ובוהו. ההסתכלות של האמונה היא הברקה שבעצם העולם הוא גילוי של אלוהות, הוא גילוי של טוב. הברקה של הטוב הכללי, הטוב האלוהי השורה בעולמות כולם. נשמת קול, האצילית, כלומר הכוח החיים הכללי של העולם, של המציאות, מצטיירת לפנינו בהודה וקדושתה, כמה שהלב יכול לספור. ואז האדם מרגיש שבעצם הכל הוא טוב, הכל הוא ישר, והוא רוצה להיות מתאים לטוב האלוקי, הוא רוצה להיות מתאים לחיים הטובים, לחיים האלוהיים. איך אפשר להיות קרוע מן הכל, פירור משונה, שכאילו לא מתייחס אל המציאות הכללית, ומתוך הכרה זו, הכרה זו, שהיא הכרה אלוהית באמת, באה תשובה מאהבה בחיי הפרט ובחיי הכלל. זה בדיוק הרעיון שהוא אמר בסוף הפרק הראשון. בלי קשר לשאלה אם היא פתאומית או הדרגית, התשובה בעצם מבטאת, התשובה העליונה, התשובה בדרגה גבוהה שלה, מבטאת רצון, או מבצעת קודם כל הכרה בעולם כמציאות אלוקית, ואז רצון להשתלב במציאות הזאת, להיות חלק מהמציאות הזאת, להיות חלק מהטוב האלוקי, מהיושר האלוקי, מהחיים שהקדוש ברוך הוא רצה לתת לעולם. זה המקור של הרצון לחזור בתשובה. זה יכול לקרות לאדם באופן פתאומי שהוא מרגיש, יכול להיות באופן הדרגתי, אבל הערך העמוק של התשובה הוא ההכרה הזאת. כשיש הכרה כזאת, אז באמת רוצים לחזור בתשובה.